שלום לכולם, פרשת בעלותך תשפ"ג. תודה על כל ניסיך ונפלאותיך שחננת את עמך ישראל. תקציר הפרשה: ציווי עבודת מנורת המקדש לאהרון, הכנת הלוויים לעבודתם באוהל מועד על ידי טהרה, קורבנות, תנופה ושמיכה. גילאי עבודת הלוויים: קורבן פסח, מי שלא יכול היה להקריבו בזמן, יכול לאחר חודש, בי"ד באייר. עמוד ענן מראה לנו לאן לנסוע ומתי לנסוע, הרבה יותר טוב מווייז. ציווי למשה להכין 2 חצוצרות כסף, אחת לקריאה, או הנשיאים לבד או את כל הקהל, והשנייה לסמן ולתאם תחילת מסע. בעתיד ישמשו גם להריע במלחמה, וגם לזיכרון, לראשי חודשים ומועדים. בשנה שנייה, חודש שני ו20 יום ליציאת מצרים, תחילת מסע במדבר. משה מנסה לשכנע את יתרו להמשיך איתנו. יתרו מתכנן לחזור לביתו ומשפחתו במדיין. מעניין לדעת שיש מחלקים את התורה ל7 ספרים ולא ל5 חומשים. לפי שיטה זו, כאן מסתיים ספר רביעי. ספר חמישי הוא 2 פסוקים בלבד, הפסוקים שאומרים בהוצאת ספר תורה מארון הקודש, ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קום השם וכו', וממשיך מיד הספר השישי. קצת מתרחקים ממקום יישוב ונכנסים לתוך המדבר, מתחילים לשמוע קיטורים, תלונות ובכיות שגורמות למוות בקצה המחנה. למשה נמאס מהקוטרים, הוא מבקש מהשם פתרון לטיפול האינסופי בדרישות העם. הקדוש ברוך הוא מבקש ממנו לאסוף 70 זקנים, שעליהם משה יאציל מרוחו. לאחר מכן היו תלונות בקרב האספסוף, הערב רב שחסר בשר. הקדוש ברוך הוא מבטיח שיקבלו בשר, אבל אל תדאגו, קוטרים לא מרוויחים. לא כמו שהם רוצים, אלא יקבלו שפע עצום שלא יוכלו להתמודד איתו, עד שיצא להם מהאף. משה מאציל מרוחו ל70 הזקנים, ומיד אלדד ומדד מתחילים להתנבא במחנה. יהושע דואג לבוס משה, ורוצה לנטרל את המתחרים החדשים לבוס שלו. אך משה בעין טובה, ואולי גם בחיוך גדול, מברך, שמח ואומר שהלוואי שכל עם ישראל יהיו נביאים. רצו בשר, קיבלו. ציפור הסלב השמנמנה מגיעה בכמויות עצומות, אוספים ומתחילים לאכול, פורצת מגפה ונקברים בקברות התאווה. מרים מדברת לשון הרע על משה באוזני אהרון. הקדוש ברוך הוא מזמן את שלושתם לשימוע והבהרות. מרים מצטרעת מהדיבור השלילי הזה. משה מתפלל את התפילה הקצרה ביותר שיש כנראה. אל נא רפא לה. מרים נרפאת מהצרת לאחר שבוע של בידוד, העם מחכה איתה. נקודה למחשבה. תפילה, כדאי שתהיה ארוכה ופחות איכותית, או קצרה וקולעת ורבת איכות? תשובה, כל אחד ייתן לעצמו. פתגם הפרשה: ואיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. פרשת המתאוננים, שלא כתובה תלונה ספציפית מהם, אלא שרק התלוננו. מלמדת התורה להיזהר לא לשקוע בסטטוס של חיים בתוך תלונה, לא חיים בתוך תמונה. למרות שאולי חלק מהאנשים משכנעים את עצמם שזה נוח וכיף להם. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון: לך איתנו והטבנו לך. משה מציע ליתרו להישאר איתנו. אומר הכלי יקר, תחילה הבטיחו בטובה גופנית, ואחר כך הבטיחו בטובה רוחנית. לעתיד בניו זכו לשבת בלשכת הגזית בבית המקדש כחלק מהסנהדרין. טיפ שני: על פי השם ייסעו בני ישראל. רבנו עובדיה ספורנו כותב 5 מעלות בזכות ישראל כאשר הלכנו במדבר. הראשונה, היו חונים לפי הענן, זאת אומרת היו ממושמעים. השנייה, היו מקרים שהמתינו ארוכות, למרות שמקום החניה היה גרוע. שלישי, היו חניות טובות שדווקא משם נסעו מהר. דבר רביעי, זמן החניה היה לא ידוע, לעתים רק לילה אחד. ידוע לנו שאין שמחה קראת הספקות. דבר חמישי ואחרון, חניה קצרה גרמה לכך שכל החניה ירדו לטמיון, ובכל זאת עם ישראל, ברוך השם, אחרי הקדוש ברוך הוא, באש ובמים, ובמדבר במקרה שלנו. כמו שכתוב בירמיה, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.